פה, עידו, פה! עידו, תסתכל עליי ותתקדם! תסתכל עליי ותתקדם! בוא עוד פעם, אל תוריד את העיניים, אליי! יאללה, גז! עידו, כל הגז לפני הסלע הראשון! תתחדש. איזה מחליק פה, תומר. כן, אני גם עליתי מפה. איזה מחליק זה? אז למה נתת על זה מכת גז? כי לא הגעתי מספיק מהר. אנטולי, לך אחורה, אני אמשוך את הקדמי. נתת, זה הכל. זה הכל.